אתה מסכם את השנים בתור מזכיר קיבוץ? הייתי מזכיר הרבה שנים, 9 שנים, 4 חודשים ויומיים. והדבר הכי חשוב בו טיפלתי זאת קליטה של חברים חדשים, כי הנושא של הרחבת הקיבוץ והצערתו, זאת בעיניי המטרה הכי חשובה שבה עסקתי כמזכיר. יש סוגים שונים של מזכירים, ובהחלט טנא הוא מיוחד. טנא הוא סוג אחר של מזכיר. טנא יש לו קלף אחד מנצח, פשוט בן אדם טוב. טנא מאוד מאוד רגיש, הרבה יותר מדי, ולכן גם היה לו מאוד קשה בקיבוץ גת, שלא ידוע ביכולת פרגון של האנשים. המועדון לחבר או הפרלמנט. כאן במקום הזה מתאספים חברי הקיבוץ באספות ובערבי חג. ההתבוננות במקום מהפנטת, אך אילו הקירות יכלו לדבר. כל 9 השנים היו מאתגרות, כיוון שבגת נוספו בתקופה הזאת למעלה מ-100 חברים חדשים, וזהו מהלך שלא קרה פה שנים. 6 הגנים שלנו מלאים, וזה נותן אופק עתידי בשנים רבות רבות מאוד. טנא היה מזכיר שהדרך ניהול שלו הייתה בלשאול אותך שאלות שאתה תבין מה הוא מצפה שאתה תעשה. טנא בכלל היה לו עניין בהכל, כלומר צריך להבין, החדר הזה אין, לא היה יום שטנא לא היה בו. ואת הפגישות שלו בדרך כלל הוא מקיים בארבע עיניים, ואז הרבה יותר נוח לו להגיע לבן אדם, ומזה נגזר את הפעילות שלו וההצלחה שלו. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. יש לנו שאלה שישית. מה יותר כיף לך, את הסקיר או הפרלמנט? מה הסקיר? זה לא כל כך שאלה של כיף, אבל אני חושב שבקיבוץ מופרט, בטח יסבירו לכם מה זה מופרט ומה זה שיתופי, אז בקיבוץ מופרט ההתכנסויות בחגים ובאירועי תרבות הם היום דווקא בקיבוץ מופרט חשובים לי מאוד מאוד. זה לא שהתרבות היא יותר חשובה מדברים אחרים, זה לא נכון להגיד, זה שום דבר לא חשוב, רק תרבות. באמת, אין כסף לתרבות. תראה איזה צרות יש לנו עם התשתיות של החשמל. חשמל? מה, אתה עושה עניין מכמה הפסקות חשמל קטנות? באמת. There's no business like show business like no business I know. Everything about it is appealing. Everything the traffic will allow. Nowhere could you get that happy feeling when you are stealing that extra bow. There's no business like show business, like no business I know. לכן אני מאוד נהנה להיות יוזם ומעורב בכל נושא התרבות. אני עוסק בזה כבר כ-40 שנים. ועושה הכל כדי שהמסורת היפה שבנינו בגת, בתרבות בגת, תימשך גם בעתיד. מסורת זה אחד הדברים החשובים, והמסורת הזאת גם לא לבוא לחזרה גנרלית, זה בדיוק מה שקורה פה כל שנה. אני יום אחד בטקס יום העצמאות, אני פשוט אתאשפז. הנושא של השמירה על המסורת היא קריטית כדי שתבצר פה איזו חברה הומוגנית ו... שרואה את עצמה ערבה אחד לשני. אתה יכול להגיד, יש אופי לקיבוץ גת. אני חושב שבעניין הזה אתם מבורכים שיש לכם טנא כזה. את לא תגידי לי
מה חשוב ומה לא חשוב, יא פישריד. אני עשיתי עוד טקסי יום העצמאות לפני שגידי נולד ועומרי התחתן. את מבינה את זה? כן, אני יודעת. תגידי, למה את חושבת שאת הולכת, אה? היי! נמאס מכל הלחץ הזה. כולו רצינו לשיר ולעשות פה טוב לאנשים. די! בחר, את באה לבירור במזכירות. ואל תשכחי מי המזכיר! אולי כמו שחיין שכבר שחה 500 בריכות ועוד בריכה והוא צמא לרגע מנוחה והלאה, הלאה, הלאה ימי כקדם, הלאה שירי מולדת בטנה אכפת מקיבוץ גת הוא אוהב את קיבוץ גת חשוב לו קיבוץ גת ואני חושב שבתקופתו כמזכיר קיבוץ גת התקדם, קלט, התרחב ותנו לו לעבוד ויהיה בסדר. דרך אגב, תן לי צריך הרבה כסף, הוא לא עובד בלי כסף. אז תנו לו גם כסף, בחייך. עד כאן השאלות, עד כאן התשובות. תודה רבה למראיין. ויותר תודה למראיין, שלום ולהתראות.